אנחנו יודעים, בחירה, שיש לנו בתורה מושג של בחירה חופשית, כן, כידוע, בחירה ידיעה. הבחירה החופשית כידוע היא יסוד חשוב ביהדות, שהרי אם אנחנו לא מדברים על בחירה חופשית, אז אי אפשר לצוות אותנו על שום דבר, הרי זה לא תלוי בנו, מה אנחנו יכולים לעשות? הרי הכל אנחנו מוכרחים לעשות, אי אפשר לצוות אותנו שום דבר, אין שכר, אין עונש, אין שום דבר, אלא שכמובן, אם אנחנו מדברים על הנושא של הבחירה, אנחנו מיד אוטומטית מסתפחים לנושא של הידיעה, וזה כבר מפורסמים בנושא הזה, דברי הרמב״ם, בהלכות תשובה פרק A, אני לא אקרא כמובן את כל הפרק, אבל פרק A זה בעיקרו הנושא הזה, אני אזכיר את ההלכה הראשונה וההלכה האחרונה של הרמב״ם. אומר הרמב״ם בפרק A, הלכה א', כדברים האלה, רשות לכל אדם נתונה, אם רצה לעטות עצמו לדרך צדיק, הרשות בידו, יש לו אפשרות. ואם רצה לעטות עצמו לדרך רעה ולהיות רשע, גם כן, הרשות בידו. הוא שכתוב בתורה, אין האדם היה כאחד ממנו לדעת טוב ורע, כלומר, רק הבן אדם בכל העולם, היחידי שיש לו ברירה חופשית זה הבן אדם, אין לאף אחד אחר. אם זה של אדם, היה יחיד בעולם, ואין מין שני דומה לו בזה העניין, שיהיו מעצמו, בדעתו ומחשבתו, יודע הטוב והרע, ועושה כל מה שהוא חפץ, ואין מי שיעקב בעדו מלעשות הטוב או הרע, וכיוון שכן הוא, פן ישלח ידו, וכן הלאה. אני גם אקרא גם את על החגימל, כי בזה הרמב״ם מבאר שאי אפשר לוותר על הרעיון הזה, כי אין מה לדבר על תורה ומצוות ללא הרעיון הזה. אם כן, אומר הרמב״ם בעל החגימל, ודבר זה עיקר גדול הוא, והוא עמוד התורה והמצווה, שנאמר, ראה נתתי לפניך היום את החיים, וכתיב, ראה אנוכי נותן לפניכם היום, כלומר, שהרשות בידכם, וכל כל שיחפוץ האדם לעשות ממעשה בני האדם עושה, בין הטובים ובין הרעים, מפני זה העניין, נאמר מי תן והיה לבבם זה להם, כלומר שאין הבורא כופה בני אדם, ולא גוזר עליהם לעשות טובה או רעה, אלא הכל מסור להם. ולאור זה, מעריך הרמב״ם לבאר, שאז יש לנו אחריות, כי אם הכל היה בגזרה, אז אין מצוות, מה שייך לצוות עלינו דברים, ואין שכר, ואין עונש, ואין שום דבר, וכן הלאה. אם כן, אחרי שמעריך הרמב״ם לבאר את הנושא של הבחירה החופשית, הוא מיד שואל בהלכה A, אבל זה מסתבך עם הנושא של הידיעה. הרי ברור שידיעת הבורא היא ידיעה מוחלטת. ואז יש לנו בעיה, אם כן אומר הרמב״ם שם בהלכה A, שמה תאמר והלא הקדוש ברוך הוא יודע כל מה שיהיה, וקודם שיהיה, יודע את זה לפני כן, יוצא שבקודם שיהיה ידע שזה יהיה צדיק או רשע, או לא ידע, אז יש כאן שתי ברירות לכאורה, או שהקדוש ברוך הוא ידע, או שלא ידע, אז אם ידע שהוא יהיה צדיק, אז זה לא בגלל שהבחירה שלי, זה ידיעת השם, הכריחה אותי, מה אפשר לעשות? אם ידע שהוא יהיה צדיק, אי אפשר שלא יהיה צדיק, ואם תאמר שידע שיהיה צדיק, ואפשר, אבל יש למרות הכל אופציה שיהיה רשע, זה לא נקרא לדעת, אז הוא לא באמת יודע, הרי לא ידע דבר על בוריו. אז אם כן, מעריך הרמב״ם בנושא הזה, ושורש תירוצו שידיעת הבורא וידיעת בני אדם, היא דבר שונה לגמרי. אנחנו, כלומר, הנחת המוצא של השאלה היא שגויה, כי אנחנו מגדירים את המושג ידיעה, כפי שאנחנו מדמיינים לעצמנו את המושג ידיעה, כי זה מה שאנחנו יודעים, בתור בני אדם מה זה ידיעה. הידיעה שלנו היא לא חלק מאיתנו. יש את הבן אדם, חוץ מזה יש לו ידיעה. אבל ידיעת הבורא זה משהו אחר, שאנחנו בכלל לא מבינים איך זה. ממילא היא עובדת בכלים שונים לחלוטין. וכיוון שעובדת בכלים שונים לחלוטין, אני לא שייך להתחיל לשאול על ידיעה שאנחנו בכלל לא יודעים מה זה. ידיעתו של הבורא לא עובדת בכלל בכלים שלנו, וכן הלאה. וידוע שדנו הרבה בשאלה הזאת, ואני לא אכנס כאן לכל מה שנאמר, אבל כיוון שהזכרתי את הרמב״ם, אז אזכיר רק שהראב"ד שם מנסה לתת תשובה אחרת, בהשגות,
וכן הלאה, ואני אצטט רק את המשך חוכמה ואת הריבש, כדי שיהיה לנו לפחות מדגם מייצג מהנושאים שדיברו בנושא הזה. משך חוכמה אמנם לא בפרשה שלנו, אבל לפחות אני מתקדם לפרשה, ולפחות בספר שלנו, בספר בראשית. כן? אומר בעל המשך חוכמה... רק שנייה, מחילה. חגי, עתודת זהות שלך במטרינה. אתה שומע. טוב, מה אני אעשה? אומר המשך חוכמה כך, נעשה אדם בצלמנו. המשך חוכמה אומר, צלם אלוקים שווה בחירה חופשית. זה הגדרה של המושג צלם אלוקים. הצלם האלוקים הוא הבחירה החופשית. דהיינו, כמו שהקדוש ברוך הוא, שום דבר לא מכריח אותו, במובן זה אנחנו כביכול שלנו צלם אלוקים. אף אחד לא מכריח אותנו. אנחנו יכולים לעשות מה שאנחנו רוצים. הצלם האלוקי הוא הבחירה החופשית, בלי טבע מכריח, רק מרצון ושכל חופשי, מה שאני רוצה, מה שהשכל שלי אומר לי לעשות, לאור זה אני מחליט. והנה, ידיעה, אז יש כאן הבחירה, אבל מה קורה עם הידיעה? שואל המשך חוכמה. אומר המשך חוכמה, והנה ידיעתו התברך אינה מכרעת הבחירה, לא סותרת. כי אין ידיעתו באה נוספת כידיעה של בשר ודם הבאה מהחושים. ידיעת בשר ודם זה מהחושים שלו. אצל הבורא אין הפרדה, אין מושג בורא וחושים. אין דבר כזה. רק כי עצמותו התברך, הוא כמו שכתב הרמב״ם. והנה, אם כי אין ביכולת בנו להבין איך היא, כאילו ידעתיו, איתיו, מכינה, מישהו מפריע לי, אז אני רק אגיד לו שבאמצע שיעור, ואז אני אעצור. נתק, או יותר טוב. ויכולת בנו להבין איך היא, כאילו ידעתיו, איתיו. שומעים אותי, נכון? רגע, אני לא יודע, אני מתקשר. מכינה, רגע. כן, אלו, אני באמצע השיעור, בסדר? אמרו לי ששומעים אותי. שומעים. שומעים? הנה, אנשים בזום, אז אתה לא שומעים, אני לא יודע מה קורה. נעשה אדם בצלמנו, הצלם האלוקים הוא הבחירה החופשית, בלי טבע מכריח, רק מרצון ושכל חופשי. כן? כמו שהקדוש ברוך הוא, שום דבר לא מכריח אותו, גם הבן אדם, יש לו בחירה חופשית. והנה ידיעתו התברך, אינה מכרעת הבחירה. כי אין ידיעתו באה נוספת כידיעה של בשר ודם הבא מהחושים, רק כי עצמותו התברך. כתב הרמב״ם, שהזכרנו אותו מקודם. והנה, אם כי אין ביכולת בנו להבין איך היא, אנחנו לא יכולים להבין מה זה ידיעת השם, כמו שאמרו הפילוסופים הקדמונים, אילו ידעתיו הייתיו, אם הייתי יודע את הבורא, אז הייתי הבורא בעצמי, אי אפשר. רק זאת אנו יודעים, שלהבחירה החופשית הוא מצמצום האלוקות, שהשם יתברך מניח מקום לברואיו לעשות כפי, כי אם השם מלוך כל הארץ כבודו, אז אני לא יכול לכאורה הייתי לעשות שום דבר נגד רצונו, הרי מלוך כל הארץ כבודו, לא היה לכאורה אפשרות טכנית לעשות אחרת. אבל כיוון שהקדוש ברוך הוא כביכול צמצם את עצמו, הניח לנו מקום לבחירה חופשית. כן, מניח מקום לברואיו לעשות כפי מה שיבחרו. ושלל ממפעליהם הגזרה וההחלטה בפרטיות. ולכן, לכן אמר אלי בו, נעשה אדם בצלמנו. פירוש, התורה מדברת בלבשור לאדם, שאמר נניח מקום לבחירת האדם. זה נקרא, איזה נעשה אדם בצלמנו, נשאיר לו בחירה, שלא יהיה מוכרח במפעליו ומחויב במחשבותיו. ויהיה בחירי, יהיה לו בחורה. חופשי לעשות טוב או רע כאשר יחפוץ נפשו. ויורה הבריא הנורמלי של בן אדם זה לא לעשות, כדי שיהיה בחירה חופשית, כן? בחירי חופשי לעשות טוב או רע כאשר יחפוץ נפשו ויוכל לעשות דברים נגד מזגי טיבו ונגד ישר בני השם. ולכן מדבר בלשון רבים. למה הפסוק אומר נעשה אדם? לשון רבים, כי זה קשור לצמצום האלוקות, אז מדברים על שם אלוקים, שם אלוקים לשון רבים, לכן גם נעשה לשון רבים. ולכן מדבר בלשון רבים, כאשר בכל מקום, לשון אלוקות זה לשון רבים,
וכמו שכתוב, אשר לו אלוקים קרובים אליו, וכן כל לשון מרות, בעלות, כמו שפירש רש"י, פרשת וירא, דכאשר איתו אותי אלוקים וכולי, יעוין שם, ונרשום מסוף פרק הרועה. וזה כוונת רבותינו במדרש. רבי עמי אמר, בליבו נמלח, כביכול נמלח עם יום, משל למלך שבנה פלטרין על ידי אדריכל, ראה אותה ולא הרבה לו, לא שמח. על מי יש לו להתרעם, לא על האדריכל, שכנראה לא בנה אותה כמו שצריך, אבא והתעצב לליבו, אנחנו כביכול האדריכל, הקדוש ברוך הוא נתן לנו להיות האדריכלים של הבריאה. כי בבחירת האדם החופשית הוסיפו לעשות רע, לכן ניחם השם על האדם הבחירי אשר עשה. ובמשל האדריכל לפי דרכנו הוא כוח האלוקי המצמצם, זה כביכול האדריכל. יש את הקדוש ברוך הוא ויש אפשר כוח מצמצם, האדריכל, לתת מקום לבריאותיו, להיות חופשים ולבחור כאשר ירצו. המקובלים ומהם הרמב"ן דיברו בזה נשגבות ויובנו לפי דברינו בדוק. עכשיו יש לו עוד פסקה באותו כיוון, ואז אני אשלים את התמונה כבר. ויר, והנה טוב מאוד, לא כתב ויר אלוקים על האדם בפרט כמו בכל הנבראים, רק לא בכל אשר עשה, על כל הנבראים כן כתוב שהשם ראה והנה טוב מאוד. על הבן אדם זה לא כתוב, זה כתוב במשפט הכללי, יש פסוק כללי על כל הבריאה, שהשם ראה אותה היא טוב מאוד. אבל האדם הוא נזר הבריאה, היינו מצפים שיהיה לו פסוק פרטני, שיהיה כתוב עליו באופן פרטי והנה טוב מאוד. אין לנו פסוק כזה, למה? אי אפשר להגיד עליו טוב מאוד, יש לו בריאה חופשית, יכול להיות טוב מאוד, יכול לא להיות טוב מאוד. בזה רמוז סוד הבחירה, שאין הידיעה מכרחת הבחירה. לכן בכל הנבראים כתיב היער אלוקים, כי הם הטבעיים, הולכים לפי הטבע שלהם. והראיה הוא כפי משהו, וכן יהיה לעולם, לא משתנה אצלם כלום, הם נשארים באותו מעמד. אבל האדם אינו בטבעו, לא נשאר בטבע שלו כל הזמן. רק בבחירתו הוא מתחלפת, והראייה לא תכריכנו, מה שהשם ויר אלוקים זה לא ראייה מכרחת, אז בכל הבריאה כתוב ויר, כי השם רואה, כי הכל מוכרח שם, אז רואים את הדבר בצורה מוכרחת. ביחס לאדם כביכול לא רואים, כי אדם יש לו כלי להחליט, לכן כתב ויר על הכל אחר בריאת האדם, זה כן, אחרי הבריאה, שעל ידי האדם מתעלים כולן, שכשעושה רצונו של המקום, יתברכו כולם בגללו, וכולי. טוב, אז אם כן, הוא מעריך שם בכיוון הזה, אבל על כל פנים, זה תורף דבריו. אז אם כן, ראינו את דברי הרמב״ם בהלכות תשובה פרק A, ראינו את דברי המשך חוכמה, ואני רוצה להזכיר בקצרה את דברי הריב"ש. בגדול, הנושא של הריב"ש שם הוא ששאלו אותו, האם השגת הראייה, יש הרי שיטה מיוחדת לרלב"ג בהגדרת הידיעה והבחירה, ואני לא רוצה כאן להיכנס אליה, ואז באו ושאלו, האם השגת הראב"ד על הרמב"ם, יש לפרש שהיא בעצם עניינה שהוא גם חושב כרלב"ג, והריב"ש אומר שלא, אבל זה נושא בפני עצמו. לא אכנס, אני רוצה רק להגיד, בסוף תשובת הריב"ש, הוא נכנס לגופו של עניין, הנושא של ידיעה ובחירה. אומר הריב"ש כך, אבל מה שנראה לי להשיב בשאלה זו הוא שעל כורחנו יש לנו להאמין שהאדם יש לו בחירה, אז אין מה להתווכח, אחרי תן תורה עם מצוות. על כורחנו יש לנו להאמין שהאדם יש לו בחירה על מעשיו כדי לקיים מצוות התורה ותגמוליה. וכמו שהוא מבואר בתורה, הרי נתתי לפניך וכולי, בחרת בחיים, וכן יש לנו להאמין. אז אם כן אמונה של בחירה, באותה מידה צריך להאמין בידיעה. וכן יש לנו להאמין שידיעת השם יתברך מקפת בכל מה שיעשה אדם בבחירתו. תרם יצא הדבר ההוא לפועל, אפילו שעוד לא עשה, כי אין לתת שום חיסרון בידיעתו חלילה. ואין ידיעה זו מכרחת כלל, אבל הידיעה הזאת לא מכריחה. למה היא לא מכרחת כלל? כי אחרי הונח שאדם יש לו בחירה, והיה אפשר לו לעשות את ההפך, אז אם הקדוש ברוך הוא יודע את שני האופציות, הוא יודע שאדם יכול לעשות גם את זה וגם את זה. יש לו את הידיעה של שני הדברים. הנה כשידע השם שהוא יעשה פועל פלוני, הוא גם יודע שהוא עשה את זה בבחירתו. כלומר, הוא יודע, לא רק יודע שהוא יעשה, הוא יודע שיעשה בבחירה, לכן לא נשלט הבחירה.
ידע שיעשה לבחירתו, ושהיה אפשר לו לעשות אבחור, הוא יודע שיכל לעשות אחרת. ואם כן, אין ידיעה זו מכרחת, כי הידיעה לא שהוא יעשה, הידיעה שיעשה באופן רצוני, כי הידיעה היא שיעשה הפועל הוא בבחירה, ואם הייתה מכרחת, הנה יהיה בידיעה היא קיבוץ האמת והשקר אם היה מכרחת, כי או שידיעה או בחירה. כן, שהוא נמנע, ולזה נאמר שאין מעשה האדם נמשך לידיעת השם אותו מעשה, לא בגלל ידיעה אני עושה, כי לא, כי ידיעה בגלל ידיעה אני עושה, זה ידיעה מכרחת, אני חייב לעשות, כי השם יודע. לא, השם יודע שאני יכול לבחור, זה הידיעה שלו, ושבבחירתי אעשה את זה. כן, אבל מעשה, אותו מעשה, תרם יצא לפועל, לידיעתו נמשכת למעשה, הוא נעשה בבחירה, הוא באפשרות לעשות הבחור, והשם יודע את זה לפני הכל, יודע שזה מה שיקרה, ואם ידענו השם, תרם יצא לפועל, ובזה נשאר האדם בחירי, וידיעת השם מתברך שלמה בלי שום חיסרון, ובלתי מוציאה האדם מבחירתו. עד כאן דברי הריב"ש. כל ההקדמה הזאת מחברת אותנו לפרשת, פרשת השבוע. מדוע ולמה? איך היא מחברת אותנו לפרשת השבוע? כי לכאורה בפרשה שלנו אנחנו נפגשים עם הנושא בין הבתרים. ופה יש לנו כבר בעיה. כל זמן שהידיעה, ידיעת הבורא, אנחנו יכולים להגיד, כמו הרמב״ם, ידיעת הבורא היא בכלל לא הידיעה שלנו, זה משהו אחר לגמרי, זה עובד אחרת, וכולי וכולי וכולי. אבל כאשר דברים כבר כתובים בתורה, זה כבר יורד למישור של הבן אדם. וזה כתוב בתורה, אז מה נגבור נגיד? כשכתוב בתורה בברית בין הבתרים בפרשה שלנו, כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדו ועינו אותם 400 שנה, שמה נאמר שזה נכתב שהקדוש ברוך הוא אמר את זה למשה רבינו אחרי שזה קרה? הרי אי אפשר להגיד דברים כאלה. הרי אנחנו יודעים שהתורה קדמה לעולם. אז אם התורה קדמה לעולם, אז זה לא נכתב רק אחרי שזה קרה, משה רבינו מספר לנו שזה מה שאמר הקדוש ברוך הוא. זה כנראה עוד לפני שזה קרה בכלל. אז אם כן, איפה הבחירה החופשית? זה כתוב לפני. זה כבר ידיעה שכתובה בתורה כבר. זה יורד למישור של ידיעת האדם. שהרי, מדוע ולמה אנחנו נענשים 400 שנה, גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדנו ועינו אותם. שמה נגיד על חטאי ישראל שחטאו, אבל התורה זה נגזר לפני החטאים. שמה הרב, תורה... כן. הרב, אז איך זה מסתדר לפי שיטת הרמב״ם? לא, אני, זה, מה, זה בפרש שאני שואל עכשיו. אני, אז מה הרב מחדש? אני עוד לא מחדש, אני עכשיו בשלב של השאלה. טוב. אני עדיין בשלב השאלה. כלומר, אז אנחנו באים ושואלים, אז יש לנו בעיה. ברמב״ם זה מסתדר, כי מדובר בידיעת הבורא שלא יורדת לידיעת האדם. אז זה באמת עולם אחר, אז זה מה שהרמב״ם אומר בהלכות תשובה, מה שהמשך חוכמה אומר, מה שהריב"ש אומר, מה שעוד גדולים אומרים. אבל זה ידיעתו של הבורא שהיא משהו אחר לגמרי מידיעת האדם. אבל מה שכתוב בתורה לכאורה, זה דברים שלכאורה צריכים לדעת אותם לפני. דהיינו זה יורד במישור אדם, זה כתוב בתורה כבר. בתורה שבני אדם יקראו אותה. שמה תאמר שהבני אדם יקראו את התורה, הם יקראו אותה אחרי שזה קרה, זה בלתי אפשרי. שהרי תורה קדמה לעולם. אז אם תורה קדמה לעולם, יוצא שזה היה כתוב עוד לפני משה רבינו, זה כתוב לפני שהעולם נברא. אז זה כתוב, אז מאיפה הבחירה והידיעה? אנחנו מסתפחים כאן. שאז יוצא שהקדוש ברוך הוא ידע שישראל יחטאו ויגיע להם עונש, או שהוא ידע שאברהם אבינו יחטא, כמו שיש מדרשים שאומרים שזה עונש על זה שהוא אמר במה הדה כי ירשנה וכן הלאה. אבל מה שייך לדבר עונש על חטאים אם עוד לפני שאברהם אבינו בכלל הגיע לעולם, לפני שעם ישראל הגיע לעולם, זה כבר כתוב בתורה שקדמה לעולם. בשביל לענות על השאלה הזאת אנחנו צריכים שתי הקדמות. הקדמה אחת הם דברי רבינו הרמב"ן בהקדמתו לפירושו על התורה. אומר רבינו הרמב"ן בהקדמתו לפירושו התורה, על התורה, כדברים האלה. עוד יש בידינו קבלה של אמת, כי כל התורה כולה שמותיו של הקדוש ברוך הוא. שהתיבות מתחלקות לשמות בעניין אחד, כאילו תחשוב על דרך משל, כי פסוק בראשית אפשר לחלק את האותיות אחרת, יתחלק לתיבות אחרות. במקום בראשית ברא אלוקים, אפשר לקרוא בראש יתברא אלוקים, וכל התורה כן, מלבד צירופיהן וגימטריות,
קריאותיהן של שמות, וכבר כתב רבינו שלמה בפירושיו בתלמוד, עניין השם הגדול של עין בית, באיזה עניין הוא? בשלושה פסוקים, וישא ויבוא וית, ומפני זה ספר תורה שטעה בו באות אחת, ומלאו בחסר פסול. למה? הרי זה לא משנה את הכוונה, מה אכפת לכתיב חסר כתיב מלא? הכוונה לא משתנית, אומר רבן, נכון, הכוונה של הפשט לא משתנית, אבל כל הספר זה שמותיו של הקדוש ברוך הוא, חל שינוי עצום במובן הפנימי של הנושאים האלה. כי זה העניין יחייב אותנו לפסול ספר תורה שיחסור בו אפילו וו אחד ממילות אותם שבאו מהם למתת, יש למתת מלאים בתורה ואחרים חסרים, או שיכתוב אבב במלא כשסרות חסר, ואחד משאר החסרים וכן כיוצא בזה, אף על פי שאינו מעלה ולא מריד כפי העולה במחשבה. הרי שאתה קורא פשט התורה, מה זה משנה? כן וו, לא וו, תמלא, תתחסר, זה אותו פשט. וזה העניין שהביאו גדולי המקרא למנות כל מלא וכל חסר וכל התורה והמקרא, ולחבר ספרים במסורת וכולי. ונראה, אומר הרמב"ן, שהתורה הכתובה באש שחורה על גבי אש לבנה, בעניין הזה שהזכרנו, כי התורה בעצם כתובה ברצף, ואפשר לפסק אותה בהמון דברים, אלא שלנו זה הגיע בפיסוק מסוים, אבל זה יכל להגיע בהרבה פיסוקים אחרים לגמרי. טוב, זה מה, לזה הוא קורא שחורה על גבי אש לבנה, שהייתה הכתיבה רצופה בלי הפסקת דיבות, והיה אפשר בקריאתה שתיקרא על דרך השמות, שמותיו של הבורא, אפשר לקרוא את זה בשיטה אחת, ותיקרא על דרך קריאתנו בעניין התורה והמצווה, ונתנה למשה רבינו על דרך קריאת המצוות, ונמסר לו על פה קריאתה בשמות. אנחנו קיבלנו בתורה שבכתב את הקריאה של פשט הדברים, כדי שנדע כי השם רוצה שנעשה מצוות. אבל יש רבדים יותר עמוקים בתורה. יש רבדים בבחינה שהרמב"ן קורא לזה שהכל שמותיו של הבורא. ברבדים האלה כל חסר ויתר הוא משנה מאוד. אגב, זה מה שמסביר, מה שהמלאכים אמרו לקדוש ברוך הוא במעמד הר סיני. תנה אותך על השמיים, וכי המלאכים לא ידעו שאין בהם גניבה ואין בהם גזל וכל הדברים האלה שמשה רבינו אמר להם? ודאי שהם ידעו, הם אמרו לקדוש ברוך הוא, למה כביכול אתה מנמיך את התורה, נותן אותה במישור שלא תגזול, לא תרצח, לא תנף, תנה אותך לשמיים, תשאיר אותה במישורים העליונים, במישורים שהכל שמותיו של הקדוש ברוך הוא. זה מה שהם טענו, אבל הקדוש ברוך הוא לא רוצה כך, כן רוצה להוביל אותה אלינו ברמות האלה, חפץ שתהיה לו גירה בת תחתונים, וכן רוצה שיהיה אדם שיהיה לו בחירה חופשית. כל פנים, זה מקור אחד, הקדמה אחת. הקדמה שנייה, הם דברי רבינו הגדול רבי חיים מוולוז'ין, בספרו נפש החיים, שער ד', פרק כף ד', אני נראה לי כך, רגע, איבדתי את השער. תודה. הרב. רק רגע, איך מחפש את ה... סליחה, פרק חבזיין, כן. שערדן, פרק חבזיין, כן. הרב, אז לפי זה למה צריך להתייעץ עם המלאכים? הרי הכל זה שמותיו של הקדוש ברוך הוא. למה להתייעץ עם המלאכים זה כבר שאלה אחרת. אבל זה מידת הנבא כבר אמרו כל המפרשים. כי כיוון שזה כביכול על חשבונם אחרי הכל, אז מתייעצים איתם מידת הנבא. אבל בסופו של חשבון ברור שהקדוש ברוך הוא יש לו את החשבונות שלו. אבל על כל פנים, אז זה היה הקדמה אחת, דברי הרמב"ן בהקדמתו לפירושו על התורה. עכשיו, מקור שני זה דברי נפש החיים, שער ד' פרק כ"ז. הוא מדבר שם על התורה, זה השער, הוא עוסק בזה, ועוד זאת יתר הערך ויתרון קדושתה הנוראה מהעולמות. התורה קדושה יותר מהעולמות העליונים. למה? כי העליונים, אף שקדושתם... סליחה? אולי אני לא קורא את הפרק הנכון, לאט לאט. סליחה, אני מבקש מחילה מכולם, פרק כ"ח. פרק כ"ח. מה שאמרתי, כל דברים נכונים וטובים, אבל לא הנושא שלנו, זאת אומרת, פרק כ"ח. ולזאת אומר נפש החיים, אף היא התורה דרך ירידתה והשתלשלותה ממדרגה למדרגה ומעולם לעולם, צמצמה עצמה להתלבש בכל עולם, לדבר מענייני אותו העולם, כפי ענייני,
כפי, רגע לי בת השורה, מכילה, כפי עניין, סליחה, כפי ענייני, לא, מנהלי אותו עולם, כפי עניין וערך אותו העולם, כדי שיוכל לסבול קדושתה ואורה, עד שבירדתה לבוא לזה העולם, נתלבשה גם כן לדבר בערכי וענייני זה העולם, וסיפורין דהי הלמה, כדי שיוכל זה העולם לסבול קדושת תורה. דהיינו, אומר בעל נפש החיים, כיוון שהתורה צריכה הייתה להופיע גם בעולם שלנו, אז אם היא תופיע במדרגותה העליונות, לא נצליח להחזיק מעמד, לא נעמוד, אז היא מתלבשת ומגיעה, מדברת במושגים שלנו, ולכן מדברת גם על סיפורי התורה. כן? כי כל זה כדי שנוכל לסבול קדושת תורה. אמנם אם שהיא מדברת בתחתונים, אבל רואים בהם גופי תורה ועניינים פנימיים ופנימיים, לפנימיים, גבוה מעל גבוה עדיין תכלית, ועיין בזוהר בעלותך קופנון בית א' וכולי. אז לא שאני יודע זוהר, אבל מצטטים. ומה שמצטטים, המפרשים שלו, שם כתוב שאוי לו לאדם שחושב שסיפורי התורה הם סיפורים. דהיינו, סיפורי התורה הם בוודאי אמת, אבל המטרה היא לא סיפורי התורה, זה ההתלבשות, סיפורי התורה זה הכלי של הקדוש ברוך הוא להגיד את מה שהוא רוצה בכלים של העולם הזה, כי אנחנו לא מסוגלים בכלים אחרים, אבל תמון בזה, כמו שאומר נפש החיים, עניינים פנימיים ופנימיים לפנימיים, גבוה מעל גבוה דין תכלית. אז לכן, הרי הדברים העליונים האלה יכלו גם לבוא בעזרת סיפור אחר. לכן הסיפור הזה הוא ודאי סיפור אמת, מה שכתוב בתורה. אבל זה לא משנה, גם הסיפור הזה לא היה, התורה הייתה אומרת הרעיונות שלה בעזרת סיפור אחר. אז האותיות האלה היו הולכים, אם כן, האותיות של סיפורי התורה, צירופם היה עובד בשיטה אחרת. אז כרגע האותיות מצטרפות בשיטה שמספרת לנו על אברהם, על יצחק ועל יעקב וכן הלאה. אם הסיפור הזה לא היה, אז היה סיפור אחר עם אברהם, יצחק ויעקב, אז צירופי התורה, צירופי אותיות התורה, היו באים בדרך אחרת. כבר אין לנו בעיה שהתורה קדמה לעולם. כי התורה קדמה לעולם, זה לא מחייב את הסיפור הזה. יש בחירה חופשית לאדם שיעשה את הסיפור אחרת. ואז כל האותיות שקדמו לעולם נמצאים, אף אחד לא זז מהמקום. אבל צירופיהם היו מתנהלים בצורה אחרת. וכן הלאה, ממילא, כאשר יש לנו את הנקודה של אברהם אבינו בברית בין הפטרים, אז יכול להיות באמת שעם ישראל לא היה חוטא, או שאברהם אבינו לפחות לא היה חוטא, ולא היה אומר במדע, ואז ישראל לא היו, יכול להיות, לא היינו נאשים בירידה למצרים, ובכל זאת עדיין תורה קדמה לעולם, כי כל המסר האלוקי, התמון שם, הוא באמת נמצא, תקדם לעולם, וזה העיקר, המסר האלוקי. אם כי אני אומר את זה רק בזמנית, כי יש לי עוד נקודה נוספת על הכיוון הזה. אבל לפני אני חוזר לנקודה הנוספת בכיוון, אז אני רוצה לצטט פסקה מדברי השל"ה הקדוש, שגם הוא מתייחס לנושא שלפנינו. הרב, לפי פשטה כתוב, כן. הקדוש ברוך הוא אומר לו, אייקה. משמע נכון. שיש בחירה חופשית. אז גם לפי שיטה... כן? אז זה לא סותר את ה... נכון, זה מצד אחד. אבל מצד שני, אתה יכול לבוא ולהגיד, כבר כתוב בתורה שהוא יחטא, אז איך הוא יכל לחטוא? עוד לפני שהוא נולד, לפני שהשם ברא אותו. הוא כבר אחרי שהוא חטא, זה כתוב. אבל, כן, אם לא הייתי אומר שתורה קדמה לעולם, זה מה שהייתי עונה. שאחרי שהוא חטא זה כתוב, הבעיה שתורה קדמה לעולם. לכן אני מסביר שתורה קדמה לעולם במובן הרוחני של כל הדברים. שהתורה כתובה אש שחורה על גבי אש לבנה, כמו שאומר הרמב"ן. ואם אדם הראשון לא היה חוטא, הסיפור הזה באמת לא היה קורה, וכל המסר האלוקי היה בא לעולם, וזה הסיפור אחר. הסיפורים אי אפשר לוותר, כי אנחנו חיים, כי העולם הזה לא יכול לסבול את האור הגדול. הוא חייב בכלים, בכלי ירידה. אבל הכלי היה באמת כלי אחר. היה אפשרות לאדם הראשון לא לחטוא, ובכל זאת עדיין תורה קדמה לעולם. מכיוון שהמסר הזה שיש בתוך, שזה הרצון האמיתי, כי לא הסיפור, הסיפור לא אכפת. ואי למי שחושב שעניינה של
התורה זה סיפורים. הסיפור הוא כלי, הוא כלי אמת, כי אחרי שהמעשה הזה קרה, אנחנו לא אומרים שזה לא קרה, זה ודאי קרה. ואת כל, את כל מה שצריך ללמוד, נלמד דרך הסיפור הזה, כי זה מה שקרה. לא נלמד את זה דרך סיפור שלא קרה, מה שלא קרה, לא קרה. הכל המסרים יהיו דרך הסיפור הזה, אין שום דרך אחרת לנו עכשיו להתחבר לתורה, אלא אם כן בכלי הזה. אבל יכול להיות שהיינו מתחברים בעזרת כלי אחר, עם אדם הראשון, לא היה חוטא. אם כן, אז אני רוצה לצטט מהשלה, שיש לו חלק שנקרא חלק בית הבחירה. ואז הוא שואל בעצם את השאלה הזאת, אם הכל קדם לעולם, לא מובן, מה כל מיני פסוקים? אז אני מצטט את לשונו, וזה לשונו, בפרק ואני מדליקין, דף למד ג' תענת וי רבי ישמעאל, כי יפול הנופל ממנו, ראוי זה ליפול מששת ימי בראשית. למה? הרי הוא לא נפל, הרי כבר כתוב כבר, הוא נופל. למה? כי מגיע לו להיות נופל. אלא שמגלגלים זכות על ידי זכאי וחובה על ידי חייו. וזה לשון רש"י, מששת ימי בראשית. דכתיב, קורא הדורות מראש. רגע, בת ישועה. קורא הדורות שנגלים לפניו, הדורות ומעשיהם, וכנס פורנותם. שהרי כשניתנה תורה, עדיין לא נפל זה, והתורה יודעת שזה יקרה, והתורה כרון נופל עד כאן לשונו של רש"י, אומר השלה הרי אמור בעדיה, שכבר הכל נודע קודם שעשהו, אף שכרו ועונשו, וזה לשון רש"י פרשת וזאת הברכה על פי דברי רז"ל, ויראו השם את כל הארץ, הראו ארץ ישראל בשלוותה, והמציקין העתידים להיות מציקים לה, עד דן, הראו בני דן, עובדי גילולים, שנאמר ויקימו להם בני דן את הפסל, והראו שמשון שעתיד לעמוד ממנו למושיע, ואת כל נפתלי, הראו ארצו בשלוותה, בשלוותה וחורבנה, והראו דבורה וברק מקדש נפתלי, נלחמים עם סיסרא וחילותיו, ואת ארץ אפרים ומנשה, הראו ארצם בשלוותם וחורבנם, והראו יהושע נלחם עם מלכי כנען שבא מאפרים, וגדעון שבא במנשה, נלחם עם מדיין ועמלק, ואת כל ארץ יהודה בשלוותה ובחורבנה, והראו מלכות בית דוד וניצחונם, עד היום, עד הים האחרון, ארץ המערב, בשלוותה ובחורבנה, אל תקרא הים האחרון, אלא היום האחרון. כל המאורעות שעתידים להיראה לישראל עד שיחיו המתים, ואת הכיכר, הראו שלמה יוצא כלי בית המקדש, שנאמר בכיכר הירדן יצא קם המלך במעבה האדמה. עד כאן לשון רש"י, אומר על זה השלה, אז רגע, והנה, לפומריאת הידיעה הזו הייתה מוחלטת, הרי השם יודע את זה עוד לפני שזה קרה, ידיעה גזרית. ואם כן, מה שהראה אחר כך, אז היה הכל בהכרח, ולא בבחירה. וכן מה שאמרו רז"ל, שהקדוש ברוך הוא הראה לאדם הראשון, דור דור ודורשיו, דור דור וחכמיו, דור דור ומנהיגיו, נמצא אלו הדרשנים, והחכמים והמנהיגים כבר נגזרו, והיו בהכרח. וכן הראו הקדוש ברוך הוא למשה רבינו עליו השלום, עד שגילה הוא מעלת רבי אליעזר, והתפלל משה שיצא מחלציו ונעתר. וכן הרבה מאמרי רז"ל מילים כאלה, ובספר מלכים, פה אמר השם, הנה בן נולד לבית דוד יאשיהו שמו, וזבח עליו את כהני הבמות, הוא ישחט את כהני הבמות. אז הקדוש ברוך הוא יודע מראש שאנשים יחטאו בבמות, ויאשיהו יהרוג את כהני הבמות. אז אם הוא מודיע את זה מראש לנביא, אז כהני הבמות חייבים לחטוא, כי מספרים שיהרגו אותם על החטא, אבל קודם כל הם צריכים לחטוא כדי שיהרגו אותם על החטא. וזהו עריכת זמן, קודם שנולד יאשיהו הנביא, הרבה לפני כן הייתה הנבואה הזאת. ונמצא שואל השלה, ירובעם וכהני הבמות היו מוכרחים חס ושלום לקיים המזבח, ויאשיהו גם לא צדיק, הוא, לפני שהוא נולד הוא כבר מוכרח על זה, ויאשיהו מוכרח לעשות זה המעשה הטוב, עד כאן לשון השלה שם. אבל בעקבות, זה השאלה, אבל בעקבות מה שאמרת בשם הרמב"ן והנפש החיים, הדברים מובנים, ואני מתלבט אם זה מה שהוא אומר או לא, כי אני רואה שהוא נותן תשובה, ונדמה לי שהוא כן מתכוון לדברי הרמב"ן, אבל אני קורא, אולי אתם תצליחו להבין אותו יותר טוב ממני. על כל פנים, איפה לשונו, רגע אני מחפש, ועל דרך זה אומר, כל העניינים שבתורה, על דרך משל ונושנתם, רמז על מניין ונושנתם שתתקיים ארץ ישראל. ואילו לא חטאו, אז לא היה רמז. בסדר, על רמזי זה יותר קל, זה רק רמז.
לא היה רמז בפועל. וכי תימה, מה היה רמז משמש? אי אפשר להגיד לא היה רמז. כל רמז שבתורה זה עיקר, כמו פסוק. זה התורה הם כמו פסוקים. אז אם אתה אומר שלא היה ונושנתם, אז מה היה רמז משמש? אומר השלקח, דה, כי כמו שהרצון כלול מכל ההפכיים כדי פירשתי לאל, דיינו, הרצון של הבורא, כלומר, כל רצון, לא רצון הבורא, רצון יש שתי דברים, אני יכול לעשות הדבר, יכול לא לעשות, יש לי רצון. הרצון מחליף, זאת אומרת שלכתחילה יש לי שתי אופציות, אופציה לכאן ואופציה הפוכה, ואני מחליט איזה אופציה אני רוצה, אז הרצון הוא קשור להפכיים, אז הרצון כלול מכל ההפכיים, כדי פירשתי לאל. אז אותו דבר התורה גם עובדת כך, כלולה מהכל. כן, התורה, כל תיבותיה והמצווה משתנים להרבה עניינים, ויכול להיות לזה הרבה דברים, וחילופי חליפיהן, והכל אמת, הכל כלול בתורה, והבוחר יבחר. ואביא לך ראיה משורש כל העניינים, כאילו לא חטא אדם הראשון, אז מה היה קורה? אז הייתה... זאת התורה מובנת בעניין אחר. כן, אז הייתי מבין, הפסוקים היו כתובים, היו כתובים, הרמזים היו כתובים, ובכל זאת היה מובן בעניין אחר ממה שאתה. כאשר כתב הפרדס בשאר הנשמה, וכן אם היה ירובם בנבט, הורס מיד המזבח, לא מחכה ליושיהו, הנביא אמר, אתה לא עושה את זה, יושיהו יעשה. אבל מה קורה אם ירובם בנבט כן היה הורס את המזבח, אז היה יושיה, אז הייתה זו ההכנה שיושיהו יבוא ויערוס ובטלה, אבל דברי הנביא הם מתקיימים במובן אחר, וכעניין בנינווה, הייתה הכנה לפי הראוי, באמת בנינווה נהפכת בתוך 40 יום, ואחר כך נשתנה מכוח גבורת בחירתם. הרי הידיעה לא נשתנה, זה לא תשתנה, כי לעולם אין ידיעה, חוץ ממנו רק ידיעת עצמות רצונו. אין קודם פעולת אדם, אין לאחר פעולת אדם, הידיעה מתקיימת שהוא מידיעת עצמותו, יודע, ולא נשפשתה חוץ ממנו, והבחירה ביד האדם, תלוי בו, לעשות רושם למעלה ולפתוח מקור הרצון, כחפצו ורצונו, כי הרצון כלול מכל דבר ותמורתו, והוא פותח, יש לו את שתי אופציות, הוא יכול לפתוח, ומה שיש לאדם כוח לעורר העליון, כפי בחירתו ורצונו, זהו משום שנעשה בדמות וצלם הקדושה, כמו שהבאנו בשעתו, שזה ההגדרה של בצלם, כמו שאומר גם במשך חוכמה. וגם, אבל יש לו שני צלמים, מוסיף פה השלה. הוא נעשה בדמות בצלם הקדושה, אבל לא רק, יש גם אפשרות הפוכה, וגם כולל מסתרא אחרא. ובבחינה זו כולל עליונים ותחתונים. על כן, מפתח המקורות בידו, והעיצה היעוצה לו היא בחרת בחיים, כי הרצון רוצה ומרוצה יותר בטוב, רצון הטבעי של האדם הוא מחפש את הטוב, יש לו אופציה, אבל הוא באמת הוא רוצה את הטוב, כי כן רצון הטוב האמיתי להיטיב לזולתו, כי כך היה נדבותיו הטוב להמציא להיות טוב ויקבל טוב, ואף הרע שברע לא היה בעצם בשביל הרע, אלא כדי שיבוא הטוב, עד כאן לשונו של השלה שם. לדעתי גם זה מתחבר עם מה שהבאנו בשם הרמב"ן ונפש החיים, שאני רוצה להוסיף נקודה, שלמרות שלכאורה אמרתי כל הסיפורים הם נזילים ויכולים להיות לשני כיוונים, אף על פי כן נראה לי שיש דברים שהם הכרחיים, אבל הנקודה היא שהם לא פוגעים בבחירה החופשית, אלא שהם למעלה מהבחירה, כלומר דברים שהם רצון הבורא בבריאה, והיינו שיהיה עם ישראל הקדוש ברוך הוא רוצה את זה, כי כל הבריאה, הקדוש ברוך הוא ברא בריאה, וכל הבריאה היא האל למען ישראל, בראשית ברא אלוקים בשביל ישראל שנקראו ראשית, לכן קיומם של ישראל חייב להיות, וכן הלאה. אפשר אפילו לומר במובן מסוים שישראל צריכים איכשהו לרדת במצרים, מה שלא יהיה, אבל זה לא היה חייב להיות במובן של עונש, יכלו לא לסבול, הרי אנחנו יודעים שאפילו בתוך המהלך של 400 שנה, יש כמה פירושים בחז"ל איך לחשב, הרי הם לא היו באמת 400 שנה, וכן הלאה. אם כן, יכלו, הישראל חייבים היו להיות במצרים, אבל כמו יעקב אבינו, יכל לרדת בשלשלאות של ברזל, ויכל לרדת בדרך כבוד, עם בסמים, כמו שקרה בסוף, וכן הלאה. אם כן, דברים שמטרת הקדוש ברוך הוא בבריאה, הם חייבים להתבצע, אלא שיש בריאה חופשית בתוך המערכת. איך הדברים התבצעו? גם גאולתם של ישראל מוכרחה להתבצע, אלא שאנחנו לא יודעים איך היא תהיה, לא רק בגלל שאנחנו לא מבינים איך הדברים האלה יהיו עד
תהיו כמו שאומר הרמב״ם, שוודאי זה נכון, אלא יש קומה נוספת, כי יש בחירה חופשית, והבחירה החופשית גורמת שזה יכול לבוא בהמון צורות, אבל עצם הגאולה אין מה לוותר. לכן מה שלא יהיה מובטחים אנחנו, שבסופו של חשבון יגלנו הקדוש ברוך הוא, גאולה שלמה במהרה. שלום וברכה לכולם.